האם זו הסיבה שמטילדה ואתה, אתה יודע, מרוחקים כל כך זה מזה? אולי אני באמת חושב זאת לגנותה של מטילדה, אך לא זאת הבעיה בניסויינו. הבעיה הסבוכה הרבה יותר, מקס, אך איני יודע מה היא. מטילדה היא רעיה טובה, או אני מתאהב את הדרך שבה היא נהגה בעניין ברטה ואבח, מבחינה מסוימת הצדיק איתה, ייחדתי להן שימת לב רבה פי כמה מאשר לה. עם זה, מה שקורה עכשיו מוזר. כשאני מביט בה, אני עדיין חושב שהיא פיפייה, ואז איני יכול לגעת בה. אני מפנה את המבט ממנה, איני רוצה שהיא תתקרב אליי. אולי זה לא כל כך יוצא דופן, רחל אינה מטילדה, אך היא שנאה, ואף על פי כן יש לי עניין רב הרבה יותר בפרוילן ויטנר, אשר אני חייב להודות, מזכירה מעט צפרדיה. לפעמים כשאני הולך בקריסטרסה ורואה 20-30 זונות עומדות, אני כמעט מתפתה. אף אחת מהן אינה יפה יותר מרחל, ורבות סובלות מאגבת ומזיבה, ובכל זאת אני נמשך אליהן. ואילו ידעתי שאין סכנה שמישהו יזהה אותי, מי יודע, אולי הייתי עושה מעשה. כל אדם עייף מאכילת אותה ארוחה שוב ושוב. אתה יודע, יוזף, על כל יפהפייה בעולם יש גבר מסכן אחד שנמאס לו לדפוק אותה? ברויר לא סס לעודד את מקס ביותו שרוי במצב הרוח הבולגרי שלו, אך לא יכול לעצור בעד החיוך שהתפשט על שפתיו לשם האמירה הנכונה בדרכה הדוחה. לא, מקס, אין מדובר בשעמום. זו אינה הבעיה שלי. אולי כדאי שתעבור בדיקות, כמה אורולוגים כתבו על התפקוד המיני. קראת את מאמרו של קירש על סוכרת הגורמת לאין אונים? עכשיו, לאחר שהוסר הטאבו מעל הדיבור בנושא, ברור שתופעת האין אונים נפוצה פי כמה יותר מכפי שחשבנו. איני אימפוטנט, השיב ברויר. גם אם אני נמנע ממין, המצים זורמים בלי סוף. הנה, למשל, הבחורה הרוסייה. גם לי יש מחשבות דומות לשלך למראה הזונות בקירסנשטרסה. למעשה, מקצת הבעיה היא שמרוב מחשבות מיניות על אישה אחרת, יש לי רגשי אשם לגעת במטילדה. ברויר הבין שגילוי הלב של מקס הקל עליו לדבר. ייתכן שמקס בדרכו הקססה היה מיטיב לטפל בניטשה ממנו. אך אפילו זו אינה הבעיה העיקרית, מצא עצמו ברויר ממשיך, אלא משהו אחר לגמרי, משהו סתני יותר בתוכי. אני חושב לעזוב. לעולם לא אעשה זאת, אך שוב ושוב אני מוצא עצמי חושב להסתלק, לעזוב את מטילדה, את הילדים, את וינה, הכל. המחשבה המטורפת הזאת צצה ועולה שוב ושוב, ואני יודע שהיא מטורפת. אינך צריך לומר לי, מקס, שכל בעיותיי היו נפתרות, אילו רק מצאתי דרך להסתלק ממטילדה.